בשם השם אל העולם נעשה ונצליח. מגיעים אנשי עסקים להתייעץ, האם להשקיע פה, להשקיע שם, עושים להם בעזר השם פתיחה בספר, אומרים להם כך לעשות, כך לעשות, בעזר השם ברכות והצלחות. אבל יש עצה טובה גם לרוב העם, גם מי שהוא לא עצמאי ולא בעל הון, ולא הולך עכשיו לקנות משרד פה ומשרד שם, או איזה נכס כדי להשקיע, אלא באופן כללי, מחפשים עבודה, לא מוצאים, קשה בפרנסה. יש לנו עצה טובה לכולם. עצה שבאמת כדאי לעשות אותה וליישם אותה יום יום. עצה נפלאה, על פי חכמי ישראל, על פי הקבלה. יש שם קדוש, אות ד', אות י', אות ק', אות ר', אות נ', אות ו', אות ס', אות א', עם הניקוד שלהם, כמו שאתם רואים על המסך כרגע, לכוון אותו כמו שהוא. אתם מתפללים תפילת 18, תפילת העמידה, מגיעים לברכת השנים, עוצרים, מכוונים אותו, עוצמים עיניים, מכוונים אותו, תלמדו אותו עם הניקוד שלו, תכוונו אותו כמו שצריך, תפנימו ותברכו את ברכת השנים לשפע, לפרנסה, למזונות. אני רוצה שתבינו, השם הזה, שם כל כך חזק, הוא יוצא מהפסוקים, והריקותי לכם ברכה עד בלידי, מתוך ספר מלאכי, ויוצא לנו גם כן מתהילים, מהפסוקים, נשא עלינו אור פניך השם, וגם כן, השלך על השם יהבך, כן? אנחנו יודעים את ההמשך, והוא יכלכלך. הניקוד שיוצא מתוך זה, זה ניקוד זן, אות זין ואות נון, לא ניכנס לזה עכשיו, רק נסביר שיש בזה עניין חשוב מאוד, גם כן מכוונים בשם הוויה, אות י', אות ה', אות ו', אות ה', בכוונה אני אומר את המילה אות בין אות לאות, אני אומר אות, כדי לא לומר את זה כך, באופן כזה, כי אסור להגיד לשווא, ולא להזכיר את זה סתם. יש את הניקוד, בכל אופן, על כל פנים, תתחילו להתאמן על השם הזה, שאמרתי לכם, הוא מצויר, אתם יכולים לראות אותו על המסך, תכוונו אותו, תעצרו בברכת השנים, להמתין, לא חייבים לסיים תפילת 18 מהר, להפך, לאט לאט בניחותא, אפשר לעצור, לכוון, תמשכו את המזונות אליכם, את הפרנסה אליכם, את העושר אליכם, את היכולת הכלכלית אליכם, ברכה והצלחה, כל אחד לפי יכולתו, שימשוך שפע. תבורכו מפה לעליון, עצה טובה לכולם. כמובן, מי שמרגיש חס ושלום חסום, יכול להגיע בעזרת השם גם כן לפגישה. תבורכו מפה לעליון, כל ישועות, אמן ואמן.